יונתן פורט, שחקן ויוצר, העלה לרשת סרטון עם שיר שכתב לביתו בת השלוש, ובו טיפים שימושיים לחיים. הסרטון זכה לתגובות רבות בפייסבוק. הנה טעימה ממנו. בוא הקשיבי לי טוב, ילדתי, לאבא שלך הגדול, כי אבא שלך הוא אדיר בכללי והוא יודע הכל. בוא הקשיבי לי טוב, ילדתי, לאבא חתיך וחכם, ואין לך שום אבא אחר חוץ ממני, אז אין לך ברירה מן הסתם. שלום ליונתן פורט. אהלן, ניטל. אז מאיפה הגיע הרעיון שעומד מאחורי השיר שהלחנת וכתבת לבת שלך? אני יוצר, אני עובד על שירים, והשירים האלה הם מתוך החיים שלי. כל מיני דברים ונושאים שאני מתעסק בהם, ומטבע הדברים, יש לי שני ילדים, הרבה מהזמן שלי הולך על הילדים שלי, הולך, לא יודע אם הולך זה המילה הנכונה. וזהו, וחשבתי ככה לתמצת איזה כמה אמיתות על החיים ולהביא אותם לבת שלי שתדע כבר בגיל 3. דברים שאני למדתי רק בגיל 30, אולי יעזור להם אם תדע אותם מוקדם יותר. כן, והיא הצליחה להבין משהו מכל זה? לא מעניין אותה בכלל. ניסיתי לצלם אותה יחד שאני מגן את השיר, אחרי דקה היא משתעממת והולך לצחק במשהו אחר, זה האמת. בתכלס השיר הזה פונה יותר להורים של הילדים. היא לא באמת יכולה להבין את כל מה שאני אומר, אבל אני משתמש בה כדי להגיד דברים על החיים. כן. איזה תגובות באמת קיבלת מההורים שראו את הסרטון הזה ברשת? וואו, קיבלתי המון תגובות. האמת שזה היה מאוד מפתיע. העליתי את זה ככה רק כדי לקבל קצת תגובות מהחברים שלי. אני מופיע עם השיר הזה, האמת, במופע שנקרא שיחות עם הברמן בתל אביב, שקורה בפרנץ בצוותא, אבל, ותמיד התגובות טובות, אבל מהפייסבוק באמת הגיעו מאות תגובות מהמון אנשים שאני לא מכיר כמובן, גם בצורה אישית, וזה מאוד מחמם את הלב, וגם מראה שבאמת יש אמת באמיתות שמסתתרות בתוך השיר הזה. כן, אין ספק שמדובר במחווה מרגשת, במיוחד שהבת שלך, אני בטוחה, תאריך, אולי תשמיע לנו קטע מתוך השיר שלך. אנחנו נשמח... כלביה, הוא לא באמת כלב, וערב שבת זה שישי בערב, וחוק השלוש שניות פחות פועל על דייסה, ונפח כפול, צפיפות זוהי מסה, ואת האוזניים לא צריך לנקות, ולמי שמעשן יש יותר הפסקות, ואת החטיף שאני מחפש איתך כבר רבע שעה, אכלתי אתמול כי אני הבראוי. וכשאת בוכה את כן יפה אפילו יותר, וביסקוויט בקפה זה תמיד מתבורר, ואל תתעצבני על נותני שירות, ואל תתפוצצי במטוס על ביירות, ותחייכי כל הזמן גם אם אין לך סיבה, ואל תקלידי גוגל בגוגל, אף פעם אל תקלידי גוגל בגוגל. מקסים, מקסים. יונתן, תודה רבה לך. בשמחה, בכיף.